שמי ישראל ברני, אני בן 16 וחצי. אני בתוכנית הזאת כבר 3 שנים, ומה שעברתי פה בתוכנית הזאת זה המון חוויות, התנדבויות, הנאות, המון הנאות. קיבלתי חינוך טוב פה, למדתי אנגלית טוב. כמה זמן אתה בתוכנית? אני שנתיים. 4 שנים. מי כיתה זה? כל הזמן. מאז ומתמיד. 4 שנים. 3 שנים, 4. מה עשיתי התחיל? מה הזיכרון הכי נחמד שיש לך מהטיול הזה? אני נהנה מהפעילות ומכל הפרויקט הזה. זיכרון? יש הרבה. טיול ג'יפים. במוזיאון? ארכיאולוגיה. שמרק נפל באופניים. טיול עם המסיבה שהייתה. והטיול עם האופניים וזה. היו כמה ימים בטבריה, בקיצור, טיול ג'יפים, זה, בריכות, חוף גיא וזה. נהננו איתם מאוד, היה כיף להכיר אותם עם אחלה אנשים. השבוע המקסים הזה שהם עשו אותו בעצמם. אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אוי, שאלה קשה. עכשיו, כאילו, במנהל עסקים. אני רוצה להצליח בזה, כאילו, זה השאיפה שלי. אני קצין בצבא, לא סתם. ואחרי זה, אני יכול להיות סטודנט. ואחרי זה, אני אהיה קצין איפה שם. הולך לעבוד. אני כבר צריך ללמוד איפשהו, אני אחרי הצבא. כאילו אני אעשה קורסים וזה, אני אהיה קצין בעזרת השם, קצין. לא, אתה יכול... טוב היה אחרי התיכון. אחרי התיכון זה צבא, לא? ללמוד, באוניברסיטה. בכללה. אני רוצה, יש לי כמה אפשרויות, אבל המטרה שלי לעבוד בהייטק קודם כל, אבל לסיים את הצבא ומאז להמשיך כאילו בלימודים במכללה, ומשם אתה יודע, לזרום להייטק. אני עדיין לא זה, אתה יודע, עדיין... יש זמן. אני, השאיפה שלי היא להיות איש עסקים. אני אמשיך מהצבא, וכך אני עומד מאוד במחלה, ואני אעשה מקצוע בשיווק כאן. זה המגמה שלי כמו שאני עומד עכשיו. אני רואה את זה בתור, כאילו תוכנית מאוד טובה, כאילו זה יכול באמת לתת לנו הצלחה מאוד גדולה. זה נותן לנו המון דחיפה קדימה, ו... מקווה שנצליח בשנתיים האלה.